אנו מתכבדים להזמין אל הבמה את זהבה, אלמנתו של אורי וייסלר, זיכרונו לברכה, קצין בסיירת שריון, שנהרג בשירות מילואים וקיבל את עיטור הגבורה על עוז רוחו וגבורתו במלחמת ששת הימים בקרב ברפיח. אורי שלי, כה שופע חיים היית, עשיר בערכים ומוסרי כל כך, מלא חום ואהבה, סמל ומופת לרעיך וחייליך. עוז רוח, מנהיגות ושיקול דעת אפיינו את כל מעשיך, גם בשעות הקשות של המלחמה. מה איחלת לשוב הביתה, לביתנו הקט שבקיבוץ גבעת ברנר, לחלומות הגדולים שהיו לנו? כמה ציפית לבנינו שנולד שלושה חודשים אחרי נפילתך? יאיר אורי קראתי לו, וכשמו כן הוא, מלא אור, והוא כה דומה לך. אני יודעת שעשית הכל בנאמנות ובמסוריות רבה למען השלום שכל כך נחשפת לו, ואנו ממשיכים לייחל לו ומקווים שיגיע במהרה. אוהבת ומתגעגעת.